מה המצב, בני אנוש? הולכים על 2, הולכים על 4, הולכים על 8, הולכים על 16. איפה בא האור הזה? האור הזה בא מלמעלה, אמר הבחור. המשיך האור לרצד ולרצד ולרצד, והבחור שקלט שהאור בא להעיר לו דבר מסוים, הסתכל לאן שהאור מאיר, ומה הוא ראה? הוא ראה צו. הוא ראה את הצו מהמשל על השפן והצו. והוא ניגש אל הצו ואמר לו, צו. והצו אמר לו, שלום. הוא אמר לו, צו יקר, האם אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו הצו, בוודאי. הוא אמר לו הצו, אמר לו האדם, איך היה לסיים את המסלול? ואז אמר לו הצו, תדע לך, היה לו פשוט, אבל אין שום כוח בעולם שיכול לעבוד מול כוח ההתמדה. ועל זה אני אומר, אוו יא, על זה אני אומר, אוו יא, בני אנוש, הולכים על 2, הולכים על 4, הולכים על 5, הולכים על 3, אין כמו כוח ההתמדה. So, אם אתם לא יכולים לעוף, תרוצו. אם אתם לא יכולים לרוצו, תלכו. אם אתם לא יכולים ללכת, תזחלו. אך לעולם, אל תעצרו. Am I clear? Oh yeah. אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור. מחר ברדיו BGU, בשעה 9, אני משדר אומנים באר שבעי. אומנים פה מהאזור. מהדרום, רום, רום, רום. So be there. 9. אני אשתף. Stay tuned. Oh yeah. תמי, אני אשדר מחר. כדאי להגיד את זה. כנראה שאשדר את חגית יפרח. אשדר. הכל בעזרת השם, כן? אם בלי נדר, אם לא יהיו תקלות וכל מיני דברים כאלה. את כביש 6. ועוד כמה הפתעות. אז ניפגש. להתראות.